מלבד הצדקה ישירו מתחברים for this thermal equipment for the snowy winter. We thank you so much from the מסייעת. מלבד הצדקה ושבעת מתחברים, we want to say a big thank you for keeping us warm at night and in the snow. Thank you very much. Love you guys. Thank you very much. אני רוצה להגיד תודה רבה לבד הצדקה וישיבת מתחברים על כל הציוד החם והעזרה והתרומה. קר פה מאוד, כל דבר קטן שאתם נותנים ממש עוזר. תודה רבה לבד הצדקה וישיבת מתחברים על הציוד שמחמם אותנו כאן, עוזר לנו להשלים את המשימה שלנו. רצינו להגיד לכם תודה רבה מכל הלב על הציוד הטרמי, על הדברים האיכותיים שהבאתם לנו. הדבר הזה מאוד מחמם לנו את הגוף, את הלב, ועוזר לנו לעמוד במשימות שלנו כאן, בחרמון, על הגבול. תודה רבה לבד הצדקה ולשאלת מתחברים על הציוד החם, כאן בחרמון, השם מברך אתכם, מעריכים אתכם, מסייעת 9307! עם ישראל חי!